אחד עם ההחלטה הזאת, זה עבודה צוות התחרות הקבוצתית. ויש כל מיני שיקולים, אני במקרה הזה זה היה יותר שיקולים של נבחרת הגברים. אני מסוגל להבין את השיקולים האלו, כי גם אני הייתי במקומות האלה, אתם חייבים להבין, זה לא בא כדי להגן על נבחרת גברים או להחלטה כזאת או אחרת. חייבים להבין שיש סיכונים מאוד מאוד גדולים בתחרות הקבוצתית. דוגמה בנבחרת הנשים, גם במשחקים האולימפיים וגם באליפות עולם, היו צריכות להיות התחרות הספורטאיות הכי טובות, ב-57 זאת תימנה ובפתוח זאת רז. אם חס וחלילה מישהי הייתה נפצעת באישי, אז לא יכולנו פשוט לשים ספורטאית ראויה. ואני לא יודע אם הייתי בלב שלם נותן לדבר להתחרות במשקל פתוח, או להגיע אפילו להתחרות ב-57. אין ספק שעדיין בתחרות הקבוצתית יש יתרון למדינות עם עומק. העומק הזה בא, מתבטל באולימפיאדה, כי באולימפיאדה רק מי שמתחרה באישי יכול להתחרות בקבוצתית. אז זה באיזשהו מקום שם את כולם באופן שווה. בטח למדינות שהגיעו מנבחרת מלאה. בתחרות האחרות, הרבה מדינות משתמשות במחליפים. גם אנחנו השתמשנו, בנבחרת כבר השתמשה לא פעם במחליפים, אבל אין טעם להתחרות בתחרות קבוצתית, שאתה לא מצליח להביא נבחרת שהיא ברמה כזאת שיכולה להיאבק על מדליה. זה שזכינו פעמיים במדליה הקבוצתית זה משהו פנומנלי. זה לא טריוויאלי, אנחנו לא נבחרת צרפת ולא נבחרת יפן, שזה באופן טבעי שואלים איזה צבע המדליה. אני חושב שזו החלטה שכמובן הייתי מעדיף שנבחרה בקבוצתי, אני מרגיש שיכולנו לעשות משהו בקבוצתי, אבל יש היגיון בהחלטה הזאת, זו לא החלטה שאני מתקדם גם ביכולת שבפעם הבאה אני איזה שיחליט שלא מתחרים בקבוצתי. הדעה שלי היא מאוד פשוטה, כל ספורטאי צריך להתחרות, אסור להכניס פוליטיקה לספורט, ומחר זה יכול להיות אנחנו. אני מכיר עוד מדינות, הן לא יותר נחמדות מרוסיה, אם זה סין, או אם זה כל המדינות באפריקה, אם זה שכנים שלנו שמתחרים עם המדינה. אני מבחינתי הייתי בכלל מבטל את האפשרות לוועד האולימפי או לאיגודים להחליט איזה מדינה מתחרה או לא מתחרה. האיגודים צריכים להתעסק בספורט, ואנשים, אגב, הם לא בוחרים איזה מדינה לייצג, הם פשוט נולדים לתוך המדינה. הייתי עושה אולי דברים אחרים שקשורים אולי לשימוש בסמים שהייתי מעניש קצת יותר קשה כל מיני דברים. אבל בנושא הזה הדעה שלי מאוד פשוטה, פשוט לא לגעת בזה. יש לי דעות פוליטיות על המון מדינות בעולם, יש לי חברים שלי המון דעות פוליטיות כולל על ישראל, ולא לגעת בדבר הזה. ספורטאים צריכים לבוא, לשים את החליפה עם המדינה שהם נולדו בה או בחרו לייצג אותה, וניצחונות וספורט מושגים אצלנו על הזירה, כל מה נדרש. זאת הדעה שלי, גם אמרת את איפה שצריך. אני לא מחליט ההחלטות, אני מבחינתי כל מי שעולה להתחרות נגדנו לא מעניין אותי מאיזה מדינה או אנחנו עולים כדי לנצח אותו. עצוב לי שזה צריך לבחור, אתה יודע, אם אלו יתחרו או אלו לא יתחרו. אני גם בדיוק אני כבר עם אוקראינים, אם אתם תצפו, רוסים יתחרו, אתם צריכים להתחרות איתם, וכל מיני מדינות אחרות שאמרו לי איימו שלא יתחרו עם הרוסים יחזרו, נראה לי שהם יתחרו. אני מקווה שכולם יוכלו להתחרות עם המדינה שלהם, עם הדגל שלהם, והם בסך הכל מייצגים את המדינה שלהם בספורט, הם לא נלחמים בשדה הקרב. זאת הדעה שלי, אולי קצת משונה בזמן הזה, כי נוח להגיד כל מיני דעות שהן, לא יודע, נחמדות עם צד כזה או אחר, אבל ספורטאים צריכים להתחרות. גם איראן? איראן, ברור, הלוואי איראן לא מתחרים. איראן פשוט לא רוצה להתחרות. מי שלא רוצה, תשמע, מי שלא רוצה להתחרות, מקומו לא בספורט. כל אחד שמתחייב שהוא בא לתחרות ומתחרה נגד כל מדינה צריך להתחרות, ומי שאומר שהוא לא יתחרה מול המדינה הזאת, אז מבחינתי צריך להיות בחוץ. זה לא, זה שאלה, שאלה אותי עכשיו שאלה אחרת. מי שבא ועומד בדרישות של הספורט האולימפי, שאומר אני מתחרה מול הספורטאים, זה לא מכניס פוליטיקה, צריך להיות איראן, מסרבת להתחרות נגד ישראל. אגב, עוד מדינות בצורה כזאת יכולים לסרבות להתחרות נגד ישראל, יודעים את זה, ובאים בחור שלקבל פחות, זה גדול על כל הפוליטיקה. מבחינתי ג'ודו זה הענף הכי קשה שאפשר לעסוק בו, כי צריך גם יכולות גופניות, גם יכולות מנטליות, גם יכולות טקטיות, אבל אני משוחד, אני איש ג'ודו, אני אוהב ג'ודו. מה שבטוח זה שבג'ודו צריך להתמודד עם המון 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 דברים קשים בכל מימד שקיים. עשינו הכנה מאוד מאוד טובה, הכנה ארוכה, ספורטאיות במצב טוב. מבחינה מקצועית נראה שהן מוכנות, אבל אנחנו צריכים באליפות עולם להתחרות נגד עוד מדינות שמגיעות מוכנות עם ספורטאיות טובות. אני מקווה שבאליפות עולם הספורטאיות יגיעו במצב הכי טוב שאפשר ויתנו בכל קרב את המקסימום יכולת שלהם ושינצחו כמה שיותר קרבות. קודם כל מה שיפה בג'ודו, שיש בג'ודו דברים שהם מעבר לסטטיסטיקה, ולא כל מי שתיאורטית מועמד לזכות באליפות עולם זוכה באליפות עולם, ובכל תחרות בכל קטגוריה יש תמיד כמה ספורטאים, ספורטאיות שיכולים לזכות באליפות עולם.
חושב שבאופן תיאורטי כרגע אין לנו ספורטאית ש... היא מועמדת באופן ודאי לזכות באליפות עולם, אבל יש לנו ספורטאיות שביום נתון יכולות לנצח כל ספורטאית. אני מקווה שהכל יתחבר להם וקודם כל נזכה במדליה או במדליות, ואם נזכה באליפות עולם זה בונוס מאוד גדול. טוב, מבחינת עולם הג'ודו, אני חושב שהיום התקווה הכי גדולה שלי זה שכל המדינות יוכלו לחזור להתחרות, כולן עם הדגל שלהם, עם המדינה שלהם, ושבג'ודו לא נערב פוליטיקה, שכל אחד יוכל למצות את הפוטנציאל שלו ולהצליח. אני מקווה שזה יקרה בקרוב.